תודה רבה על הסיוע, סיוע מבורך, דע לך שזה יציל חיים. החבר'ה שלנו לצערי רב הצטרכו להשתמש בזה, כי יש לנו לא מעט תאונות בבקעת הירדן, ובלי היוזמה המבורך שלכם, בלי העזרה שלכם, לא היינו יכולים לשדרג את כל מערך הרפואי בבקעה. המערך הזה מאוד מאוד חשוב לנו. יש לנו שני כבישי אורך של 100 קילומטר כל אחד, יישובים מרוחקים, והעזרה הזו פשוט מצילה חיים, ועל כך תודה.